פרגונדה הזמינה את בנות ווינקס לבקר בפארק הטבעי של אלפיה. שם נמצאות כל החיות הקסומות שחיות במימד הקסום. הפארק מוגן במחסום קסום שאותו יכול לחצות רק מי שיש לו כוחות של פיות. אבל אוף דורס מוזר הצליח להיכנס ולחטוף את חופר חור, למרות הניסיון של ווינקס לעצור אותו. סוף סוף, המטרה שאחריה רדפתי במשך שנים תהיה בקרוב שלי. ועכשיו החיות האלה נראות לא מזיקות, או אפילו חסרות תועלת, אבל אני אהפוך את כולן לצבא ענקי ממש שיהיה נתון כולו לפיקודי. אבל כדי לעשות את זה, אני חייבת להשיג לי את הכוח המושלם של החיות הקסומות. הסוד של הכוח הזה הופקד בידיו של שבט חופרי החור האלה. והיצור הזה הוא חופר החור האחרון שעוד נותר בחיים. אני אאלץ אותו לדבר. אין שום בעיה כאן, קלשרה. אני אביא אותו אלייך. אתה זוכר את הכישוף המתאים? כן, ברור שאני זוכר. אולי זוכר, אני מקווה. נפילה חופשית! אוף, היי, היי! מלכודת חיות! או, כל הכבוד לך, ברפיליוס. אני חושבת עכשיו שאתה ראוי לפרס קטן. או, תודה לך, תודה לך, תודה לך, תודה לך, תודה לך. אם היית מביא לי את חופר החור כמו שביקשתי ממך. חגי שנייה, חגי שנייה, אוכל לעשות את זה, אני נזכר עכשיו. מעוף, לא, מעופי. מעוף עדין והתרוממות קלה, קדימה. איזה אידיוט. לך ולי יש כל כך הרבה על מה לדבר, קטנצ'י. נו, קדימה. בואו נזוז. אתן מאחרות. אף פעם לא חשבנו שיצור מסוכן כזה, בעל כוחות פיה, יוכל להיכנס לפארק שלנו. אני בדקתי בכל מיני מקומות. הציפור הזאת לא שייכת לשום זן שמוכר לנו. לא הצלחתי למצוא עליה שום דבר בספרים. אבל אין בזה שום היגיון, המנהלת פרגונדה. למה היא הייתה צריכה לחטוף ככה את חופר חור? אין לי שום מושג, אבל אני חוששת מהכי גרוע כאן. כל החיות הקסומות משחקות תפקיד מפתח באיזון של כל היקום הקסום שלנו. אפילו החיה הכי קטנה שבהן מחזיקה בכוח קסום או באיזה סוד שיכול להיות מסוכן ביותר אם ייפול הידיים הלא נכונות. אבל בטח יש משהו שאפשר לעשות. אנחנו צריכות למצוא חופרי חור אחרים ולנסות להבין את הכוח הסודי שלהם. לרוע המזל, לא נוכל למצוא. חופרי חור כבר נכחדו לגמרי. חופר החור היחידי שנשאר נחטף על ידי הציפור הזאת. וזה לא כאילו שנוכל לחזור עכשיו בזמן כדי למצוא את שאר חופרי החור. או,
אבל בדיוק ההפך. כי זה בדיוק מה שכולכן עומדות לעשות עכשיו. ברוכות הבאות לאולם של הזיכרונות. טוב, זו בעצם האבן של הזיכרונות. יש לה יכולת מיוחדת משלה לשלוח אתכן חזרה בזמן. אז אנחנו ממש נוכל לחזור לזמן המדויק שבו חיו עוד חופרי חור? אז אנחנו נמצא כמה חופרי חור ונפתור את התעלומה, נכון, ווינקס? כן! אנחנו לגמרי מוכנות לצאת, המנהלת פרגונדה. אין לי שום ספק שתצליחו במשימה שלכן, בנות. ועכשיו, תזוזו לאחור. הן יפות כל כך. אז אלה בעצם מין מכונות זמן כאלה? אפשר לקרוא להן ככה, בלום. הן כולן האבנים של כל הזיכרונות. הן בעצם הכרטיס שלכן לעבר, בנות. הן כולן מחוברות בצורה קסומה זו לזו, והן כולן תמיד נדלקות, גם אם אתן מפעילות רק אבן אחת. אבל הכוח שלהן גם מסוכן ביותר. אם אתן תשנו את העבר באיזושהי דרך, גם אם רק בטעות, אתן עלולות לשנות גם את ההווה. אוה, את לגמרי יכולה לסמוך עלינו, המנהלת. ועכשיו, תצאו כבר לדרך. אנחנו עדיין נמצאות באלפיה? כן, אבל אנחנו כאן בעבר. הסמל שם מעיד על זה. תנסו לא למשוך אליכן שום תשומת לב. אנחנו חייבות לשמור על פרופיל נמוך כאן. זה לא כאילו מישהו כאן עלול לזהות אותנו. בנות, שום איחרתן! הכל הזה... אין מצב! זה לא יכול להיות! יש לכן מזל שלא סגרתי כבר את השער הזה, כי אחרת המנהלת מבילה כבר הייתה מטפלת בכן במקומי. לא! תגידו לי בבקשה שזו לא... היי, תרגיעי קצת, גריזלדה. למה את תמיד לחוצה כל כך? זו בהחלט גריזלדה שלנו. אז אתן באות איתנו? הצוגה הגדולה עומדת כבר להתחיל. אני מצטערת, אבל המנהלת שלנו ביקשה ממני לפקח על הכניסה. אני לא יכולה לעזוב את העמדה שלי. מה שתגידי, אבל כולנו כאן ממש לא רוצות לפספס את תצוגת החיות הקסומות. תצוגת החיות? תצוגה של חיות קסומות? זה יכול להיות בדיוק הדבר שאנחנו מחפשות כאן. אלה חיות קסומות. ונראה כאילו כולן חיות ממש כאן באלפיה. פיל אקורדיון ועכבר מסיבות משחקים ממש כאן יחד. להקה של קולנועים. וואו!
מעניין למה פרגונדה בעצם אף פעם לא סיפרה לנו שאלפיה הייתה מין מקום כזה. טוב, אני מבינה למה היא מעולם לא דיברה על חוסר הסגנון בלבוש שאני רואה ברגע זה. אפילו שסטלה כמובן יכולה אפילו לגרום לבגד רטרו להיראות טוב. נראה לי שנשתלב עכשיו טוב יותר. זה ממש נהדר, סטלה. ועכשיו, בואו נלך ונבדוק אם חופרי החור האלה חיים באלפיה הזאת מהעבר. סליחה, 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 אני מאחרת כל כך. החיה הזאת של הנערה היא חופר חור. ואני לא ממש בטוחה בזה, אבל משהו ממש מוכר בנערה הזו. אנחנו צריכות ללכת לדבר איתה. ברוכות הבאות לצוגת החיות הקסומות השנתית שלנו. כפי שכולכן יודעות, אימון ואילוף של החיות האלה הם חלק בלתי נפרד מהחינוך של כל פייה ופייה. מה? מה באמת? אז אני מקווה שכולכן שחזרתן היטב את השיעורים שלכן. בואו נתחיל בצוגת החיות שלנו. ידעתי שרבקון יכול להיות רגוע ממושמע כל כך. סקלטים בדרך כלל ביישנים ושובבים כל כך, כמעט בלתי אפשרי לאלף אותם ככה. טוב, ועכשיו אני אגרום לחופר החור שלי לקפוץ לכיוון ה... אתן מבינות, אני... לכיוון הזה? לכיוון הפרי הזה שכאן. כן! פירות הירח מטריפים לגמרי את הסקרטים. אוי, לא! אוי, לא! חכה רגע! טוב! תעצרו!
כדאי לנו לעשות משהו? לעצור אותן, עכשיו! הכל בסדר עכשיו, סקרת? לא! הרמקול שלי! אוי, לא! הכל קרה באשמתי. אני חייבת לתקן את זה. אני יודעת שאנחנו לא אמורות לחשוף את עצמנו, אבל... לא. הגיע הזמן שנעשה משהו מיד. רוקסי, הפיה של החיות. ווינקס קסום, בלומיקס. בלום, הפיה של אש הדרקון. של הטבע. סטלה, הפיה של השמש הזורחת. טכנה, הפיה של הטכנולוגיה. אתן תרחיקו מכאן את עכברושי האהובים ואנחנו נלך להציל את הפיה הזו. קשת של אור! אקו אינסופי! הגנה של הגלים! חדר דיגיטלי! אתה צריך להירגע קצת עכשיו. הבעיה שלו. כדור של דרקון אדום! בסדר עכשיו, היא בעצם רק התעלפה. איילי חיפושית, הם מסוכנים מאוד וגם תוקפניים.
אנחנו צריכות להשתנות. לא, הם יתקפו אותנו אם נעשה תנועות פתאומיות. טוב, זו לגמרי מאלפת של חיות קסומות. את מרגישה בסדר עכשיו? כן, רק הודות לכן, בנות. לא רק שהרסת את סוגת החיות וסיכנת לגמרי את כל בית הספר, אלא שאת גם איבדת את החיה הקסומה שלך, דבר שהוא בהחלט לא מתאים לשום פייה. אני ממש מצטערת, המנהלת מבילה. זה ממש לא מספיק להצטער ככה, פרגונדה. זו המנהלת שלנו, פרגונדה? אני חייבת להודות לכולכן, בנות, על ההתערבות יקרת הערך שלכן. אז אתן הגעתן מבית ספר אחר? כן, ממקום שבו כל החיות הקסומות חיות בחופשיות בסביבה הטבעית שלהן. את לא מסכימה עם השיטות שלנו, יקירתי. התוכנית שלנו מבוססת על ספר הטבע הגדול שלנו. הספר הזה כולל את כל מה שצריך לדעת על החיות הקסומות. אבל... אני בהחלט מקווה שתהנו מאוד מהביקור שלכן באלפייה. וגם שתלמדו כאן משהו. באלפייה בעבר, בנות ווינקס ורוקסי מתחברות עם פרגונדה הצעירה, והן מבטיחות לה למצוא את חופר החור שלה. בינתיים, קלשרה מתכננת לגנוב את הספר שמכיל את כל הסודות של החיות הקסומות מידיה של המנהלת מבילה. בנות ווינקס יצטרכו לנסות להתערב לפני שיהיה מאוחר מדי.